שישגיח. ולמה לא עושים כלום? למי נחכה, למשיח? היא בכלל לא רצתה להגיע לשם. אבל זה מה שקורה אם מתעלמים כולם. המשפחה לוחצת, וכך גם החברה. והיא נגררת לנישואים שלא יצא השם רע. זו המסורת, זו הדרך, אמא אומרת. אבל מה שהיא רוצה, מה שהיא בוחרת. ככה חיים פה, זו התרבות. להינשא בגיל צעיר מבחינתם זו לא טעות. טרם מלאו לה 18 אהובים. ואף אחד לא רוצה לדעות, האם אכן הם אוהבים? היא תתרגל ותלמד לאהוב אותו בסופו של דבר. ככה הבטיחו, אך כלום לא השתנה, והזמן כבר עבר. היא נושאת ברחמנת וילדה עם ילדה. היא חסרת ניסיון, חוששת לקראת הלידה. ואין ברירה, הקמת בית קודמת להשכלה. אז היא נשארה מבית ספר וחשה הכרה. מוותרת על החלום לסיים לימודים. למי זמן לזה כשאת מצפה לילדים? אף אחד לא מדבר על זכויות הילד כידוע. פוגעים בזכויות מדי שבוע. היא כבר לא ילדה, אילצו אותה להתבגר. אך מי יש שם לעזור על כל הקשיים להתגבר? אם אתה מקשיב וחושב על זה עדיין, לא, עדיף לחכות לגיל בו מותר להרים כוס של יין? חכה לזמן אותי אם אתה עץ בחיים. יש לך עוד זמן לגדול. אל תיתן לנישואים לגרום לך לחדול. אתה כה צעיר, נמרץ ושאפתן, חכה קצת, רק